עוד טוב. זה אבא משוגע? תראי, איפה המשפחה שלי? תראי את אבא, הנה אבא מצלם. לירון, תראי את אבא מצלם. על זה, על המזנון. אתה מחזיק? פוצ'י. אני. יאללה. לא חזק. יאללה. הופה. נו, עכשיו תרימי את הראש. שמש. זהו. לא, שמש מצנוורת אותה. זה מטריה. וואו. איפה העגלה? כל הזה, בוחן והזה. עזבי אותה ככה. היא תיפול מאחור, מה אתה חושב? שים אותה שהיא תחזיק בזה. רגע, כן. עכשיו אין מנוחה. איפה אני אשים את זה? מה? לא, לירון, אל תרוצי. זה יישבר. חקרני. למה לא באת אתמול? מה קרה? בואי, שיצלם אותנו. נכון? רק אחרי הבבות. כן. אנחנו שלחנו את המסיבה של הגן. הוא מגיע אותנו. אבל זה... מסיבת חנוכה. כן, אני גם רציתי לצלם כל פעם, אבל כל פעם בחודשיים האחרונים, כל אחד פורח. אנחנו נהיה פה. כבר טוב. פסח השנה יהיה בארץ. חייב לרדת. עד שפספסתי אותה של הקו.
שמת אותך, אני מתביישת לאט לאט. פוחדת ממני. אוי, אוי, אוי. אוי, מה זה קורה? אבא, בואו! הלו, מילה. ליד הפתח, מה אנחנו עושים באות שלה? יאללה, בוא נעשה את החריטות שלנו. נו, תראה, יאללה. יאללה, צד שני. נו, בוא, היא עכשיו מסדרת יופי. פילינו לה את הפאי. לאט לא נכנס את המים. החוצה, גמרנו. החוצה. איפה הגן? בוא, אבא! בוא, ראית איך הוא מסתכל מהבעיות?
הנה אבי. ושמרית. קחת שמרית לפני. איפה? בעגלה בניילון. בעגלה בניילון? טוב. בניילון בעגלה. תעזבי לבית, תעזבי לבית. אל תכן משפחה יכול לקרוא דבר. עוד מעט גם יהיה לה שיניים, מה את חושבת? עוד מעט תגידי נולדה עם שיניים. הנה, תסתכלי. זה החיתול משהו. איפה אני אוריד לה את החיתול או תראי בלי החיתול גם? תראי אותה, תראי אותה. 4.5 חודשים. ונגיע לגודלים מהר בחייאת, זה כמו קוקו. במצור, בעוצר. אז מה עשיתם אתמול? חגגתם אתמול? לא, סלב. חגגנו כן, איפה? הוא היה נחמד. אצלנו היה נחמד דווקא. חבל שלא באנו. לכם היה רק יותר חבל שלא באנו. אבל יכולתם לישון אצלנו. יאללה, חיה, חבל אתם. באו תוסיק לבלונה, נכון? לבלונה. חיה. אתה לא רוצה לראות את הגב שלה? בואי נתחיל ככה בגיל יום של שחר. זה מגיע לך למה שזה בגיל שנתיים ואז בגיל 4 חודשים. בואי דו. רוצה לבריכה? רוצה לבריכה? אמא, אני לא עובדת עם הגב. ידיים, שמאלו, בואי דו. על הכתפיים. 1, 2, 3. תראי, תראי לי. עופר, למה אתה תמיד עצוב, עופר? לא עצוב, אני רוצה לשחק. תראי, תראי לי את הבגיון שלך. עידו, אבא מחכה לנו, עידו. יאללה, נמצאת. בואי נעשה לה, תדרוש את החידה למשפחת לוי. בסדר פה. רק כיסים האלה, מה צמא בפני? פיתר. צריך לצלם אותה איך שהיא מתהפכת. המיטה שלכם פנויה? חכה, לא, רק רגע, רק... אל תפחד, אל תפחד, היא לא תעשה לה שום דבר. אז מה יקרה אם תקבלי מכה? לא, אין לי מספיק אור. אין מספיק כבר. יופי. או, אל תפחד, אל תפחד. אל תפחד. ג'יני. שבי.
שיר צעק. לא, היא נבהלה מזה. היא תמונה צעקות. חיה. כפיר, אתה מפריע לי. כפיר, לא כפיר. כפיר, לא. איפה טוב? בואי, עוד מהצד הזה, בואי לכאן. לא, ככה את מסתירה למה, הוא מצלם. טוב, את זה אני אקח. היא מפחדת ממנו. יאללה, תעזבי. היא לא תתעסק לך עכשיו. בואי, אבא מצלם, את מפריעה לו. הוא לא רואה את מיני, מיני. לא, חכה. זה לא המיטה שלה? זה לא המיטה שלה. אמא. ילדים קטנים, תינוקים, אל תעשו בלגן. אין לי כוח לסדר. נו, כן. לא, יש להם. לא, אל תעשה את זה, למה? היא לא רוצה. לא, זה לא צריך. יאללה. סידה. תראי אותה. יאללה, שב. תגיע רגע, הנה, עכשיו היא. צריכה להתאקלם, מה זה? את יודעת מה שהיא רוצה עומדת עליו, יכולה לחזור את עצמה קדימה והיא מגיעה לכל מה שהיא רוצה. בוא מפה, בוא מפה. זה אחד. יש כאן איזה מיטה. לא, אני רוצה שהיא תתאפק. תראו, רציתי לה את זה פה. לא מעניין אותה כלום. יאללה, חי, תקחי אותה. הזדמנות אחרת, בוא ננסה. תרימי אותה. עכשיו פחד מצלמה.
لا. יכולת לצלם את רות ותתן פשוט נמאס לי כל הזמן לצלם את אותה בריכה. יש לך בריכה אחרת? שייסע לעידו, אמא. זאת הבעיה. אמא שייסע לעידו. מירי, מירי. פעם זה טוב, פעם זה לא טוב. פעם זה טוב לי, פעם זה טוב לך. לא להתלכלך, מאמון. פה היה קצת יותר. זה כמו מוקד. תסתכל למלך. כל סבבה רוצים לראות. די, לא, תתחיל את ההקלה. תני לי להחזק את זה. כי זה לא בא. אבל זה נחמד עליהם מאוד. כבר אחרי שיש חוסר ניסיון בדברים כאלה, אני לא רואה לבד מוכן, זה לא מוכן. אז מה שאני רוצה לומר לך, לא, לא, לא. לא, לא רואה מה היא עשתה? ככה.
מפריעה, היא לא מפריעה. אתה לא מצלם אוטומט? מה זה אוטומט? המרחק, אתה כל הזמן עושה פוקוס? לא, רק מעל 3 מטר, מתחת ל3 מטר. שמו לה בגד ים, הם חיתול גם. בוא'נה, בוא'נה, תחזיק טוב. תחזיק אותה. גובה כזה לא נותנים בכלל. מה זה סרטט עצמה? זה עצבנית, עצבנה. התעצבנה. עצבנה, סרטט את עצמה. מה לעשות? מירי! רק תן לך להחזיק שיהיה לך יותר קל, כן? לא נפריע גם למיכאל לצלם, נכון? בואי. שמעון, אל תשים ברק, שמעון. בדף שלכם תפילו את הנקנתה. מה זה פה? זאת מה, אני בטוח שהיום, שמעת? כן, אני מצלם. אתה מספר להם שהיום היא בת חצי שנה? רק אולי תסגרו את הטלוויזיה כי הכל נשמע פה. בואי לאכול ממותה. בואי נסדר לך את הבגדים. תסתכלי למיכה. תספרי להם שהיום את בת חצי שנה, היום בת 19, נכון? היום 19. היום היא בת חצי שנה. היום נעשה לך חצי יום הולדת.
שיכורה? לא, היא מתנדנדת כמו שיכורה, אבל היא לא שיכורה, אולי מהיו קוראים איתה שיכורה. שיכורה. סגלי למיכה. אוי, אחר כך צריך להביא את הסיר שלא תשכח. איך תביא אותו שלא נשכח? תביאו אותה לבד, בואי. רגע, תוציא את היא יכולה לפרט. יכולה לפרט? את יכולה. יש לי על הרצפה. מירי, מירי, היא תאכלי. קחי יוגורט, אני לסבתא שאת אוכלת יוגורט. יוגורט מהרגע. ילדה גדולה אוכלת יוגורט. אלי, לא הלכת? לא. למה? לא התעוררתי. איזה תלמיד גרוע אתה. לא חשוב, אני יכולה להסביר לך במה העניין בקיצור. אני בטוח. יצא איזשהו מודפס משהו? אני אקרא משהו מודפס מזה. יצא... זה באמת, זה גם אני הבנתי איך. יש זרביל ויש כל מיני שטויות כאלה. את האנגלית לא קרה. יש ספר גדול. ספר רציני. רק להכניס לב מונה, רק לשבר לב? אין לשבר, נגמר. נו, אז אני רואה שגם מיכה פה. אבל לא, רק למנהלים. זה רק למנהלים הגדולים. איפה הכנס הזה? במשרד או בבית ספר? לא, אני לא יודעת. אז מה, שמעון נסע לבית ספר נאות? לא, הוא נסע קודם למשרד. מתי התחיל הכנס הזה? ב8, יצא ב7, לפני צבא. מירי, לא יודעת אם הוא יצא לה, זה האוטו שלי מזרחי. איזה? פה, הוא נסע מפה, ג'מס. ג'מס ברח לכם. אני רוצה לראות אותך. ג'מס ברח, תקחו ברגל. נו, תגמרי. תביא עוד מפי. שמה. אני עוד פעם מנקה לך שם שתוכלי ללכת בהליכות. טוב, שמעון יחזור, אני אעשה ממנו שיעורים פרטיים. 5 מעלות שעה. אין שיעור, מה הטרטור הזה? אמרו שזה פתחו את הקונסולים של ארצות הברית שם, אז אמרו שיש חג ביום שני, אז זה חג. השומר אמר פעם לכבודי. מה? מה? במקום בערב. מירי? מירי? איפה לירון? איפה לירון? שבי. מירי. שבי. איפה מיכה? הנה מיכה בא אלייך. מה זה כל השקט הזה היום? טוב, היא פוחדת במצלמה. נגמר הסיפור, אנחנו גילינו את האמת, נכון? לא תהיה דוגמנית. בסדר. תעשי שלום למיכה. שלום למיכה.
בואי. מה? בואי. מירי. בואי לאמא. מירי. בואי. בואי. טוב, תכף נוציא אותך. עוד יותר גמר. אי אפשר לפתוח יותר, זה תקוע. את מסתכלת לתוך המצלמה. בואי. תראה איך שאתה מצחיק אותה תמיד. לא צריך, לא צריך. איך אתה מצחיק אותה תמיד? לא קרה. בואי. בואי. יופי, יופי, יופי. לקח לי. הנה מי בא? אופן. אפשר להוציא אותה? שים אותה בהליכון? מצידי איך שאת רוצה. מירי. היי! איזה תלמיד עצלן יש לך? מה? שכח לקום, אה? לא כל כך שכח. לא כל כך התחשק. פיר. אייל, אני אקרא אותך, אייל. טוטו. מירי. לא.
שחר, לא רואים אותך. תנדנד אותה. זה לא טבעי אותה, תנדנד אותה. תגיד לו שזה לא מצלמה, תגיד לו שזה לא מצלמה. ותיתן חיוך כזה כמו שאתה יודע. מירי! אתה רואה אותה בכלל? מירי! מירי. זהו. לא. נו תצחיק אותה, איפה אתם כולכם פתאום נהייתם רציניים כאלה? עושים הוואטות. לא. בטח. לא רואים. שומעים פה. למה לחץ? דבר אחד, אני יכול להגיד לך את זה על כפיר, על בטוח. לא מאמינה לך. על בכפיר בטוח. זה העולם שלו. היה, לך תביא לכובע. אופה, לאן כפיר הלך? אני לא למעלה. אלינו. לא היית כפיר? אמא, תביא לכובע. ציפי, כפיר אצלכם? כן. כפיר אצל ציפי. תקרא לכפיר. כפיר אצלכם? הוא עלה למעלה לראות מה הצרות של הבנים. חדש? טוב, בואי. אז הנה לכובע. די, מספיק. בואי. לא רוצה. מירי. קוקו. תגידי מספיק. טוב לה לנגנדה. מספיק נדנדה חם, תגידי להם, ראיתם מספיק? חם. אמא, אנחנו לא בבוכה? מספיק. אני רוצה גם לנדה. אבל ג'יימס נסע, אני לא יודעת לאן ג'יימס נסע. תמיד את זה. בסדר, מצוין. נהדרת. הייתה נהדרת. עשי להם שלום, עשי להם שלום. עשי שלום. מה זה, לירון אוכלת גלידה? צלם את לירון עם הגלידה. נסע ג'יימס. נסע. אני לא יכולה. יאללה, ועוד יאללה תלך. לך קדימה איתי גם תלך. יאו. הולכת בעדינות. זה רסוף. בואי להניחון, תביא אותה להניחון. הנה למירי הניחון. הופ, עכשיו, הופה. נכניס אותה למירי. הבאת לי את הסיר? לא. בשביל מה? צלם אותה עם הסיר. מה, את הולכת תפשיט אותה, מה את יש? הולכת לבריכה? כן, אם ג'יימס יחזור. למה? לאן הוא הלך? לא יודעת, נעלם, נסע, וזהו. כנראה לפני היה צריך לחזור. אבל הוא לא אמר לי כלום. אני חושב שאני... בואי מירי. או שהוא בביבי או שהוא בבית. טוב, אז תלך לבית ספר. תלך אחר. תקרא לה. לך תצחיק אותה מהצד, כמו אתמול, לך תעשה לה קוקו בעיניים. תעשה לה כמו אתמול עשית לה.
בדרך כלל, והיום שותקת. כל פעם שרואה אותך עם המצלמה יש... עופר, תוציא את הראש שנראה אותך גם כן. אהה. בואי מירי. בואי מירושה. בואי, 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 בואי. בואי, בואי, בואי. בואי, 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 לאמא. זה רטוב. פרק מובן. לא, סליחה. בואי מירושה. אי אפשר לערוך להם את השיניים. תראה, תרמית. רק תשאל את גבי מירי. שאלתי להם מה זה. מירי! בוא לאמא, בוא לאמא. בוא לאמא, בוא לאמא. בוא תצליח אותה מכאן. הרצפה רטובה ואת מחליקה? כן? איפה המגב? לקחת אותנו גם מכאן? בוא ננגב אותך. יש שם תרמית, תהרוג אותה. רגע, אני... בואי, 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 בואי. איפה? איפה? אתה לא רצת את המים בכלל. לא רציתי להביא את זה לנהל. אפילו לא אמרתי לי שאני מגיע לקיר, אני עוד הולך אחורה. איפה, עופר? אתה עכשיו בקיר. אני יודע, אני מרגיש. אתה מרגיש את הקיר? כן. הארון חשמל שלא עובד. אתה רואה שאתה מתקרב שלה תרמית, תהרוג אותה. ממש אותה. זה סגורה. תרמית. אני לא נושמת טוב, אני נושמת רק את השערות שיש לו בידיים. מירי, לא לבכות. זה יחשבו שאת בחלק כזאת. הלו. את תצלם אותי לפחות. מירי! מירי! זה כזה סתם. כואב לה מהפה, מהשיניים. מירי! מה? איזה קיזר. לך תיקח אותה. לאן אופרה נעלם עכשיו? הוא שם משחק. היא לא רוצה. תרגדי את ה... די, אל תקפוצי כאן. לא, מה זה תמונה? מותר לכל. איפה מירי? בופר. אני צריך צחוק. אתה די אופן מספיק. אני מוספתי מה. ראו אותה. עכשיו אני. תביא את הסיר שלך. עכשיו רואים את מירי טוב. רגע, זה יפה, תעמדו. מירי שנייה במשפחה, מירי רוכבת, תרים את הראש. אני לא יכול. תרים את הראש. אני לא יכול. נחשוב שזה אייל אם אתה לא תרים את הראש. תסחבי לו בשיער. לא, תשימי. שיהיה לך ממלאים מן הידיים. תסחבי לו בשערות. הוא אוהב שאת תסחבת לו בשערות. די. לא צריך. בואי נלך לטייל. הופ. צועדים. זה? לא. היא מחליטה מה. יאללה, רטיבות שעופר לא ניקה. אליזבת, קם! מה אני רוצה ממנו? תצטלם? הצטענו. הייתה קטנה. קם, אליזבת! You want to start? Come, take How it. are you? This is How do you bad. feel today? Offer, how are you? Boy, come.
be a star. You want to? But don't stand there. With your back. With your back. Oh, you want to take me TikTok? Yeah. With Mary? Yes, it is. Ah. Yes, it is. You can talk to her, I will bring. אתה לא תינופר. אפילו לא מבין את זה? מה זה, חתולה? וואי, מיקי? חתולה? חתולה? שלא תיפול הבובה. אל תראה כל התמונה. שפירה, תיגע בחתולה. איך אתה רוצה לראות אותה על הסיר? הנה. לירון, זוזי. לירון. זוזי. בסוף היא תעשה, אמא. הנה, אפשר להראות להם עשה פיפי. אפשר להראות להם שהיא יושבת על הסיר, אבל אפשר להראות להם את השיניים. מירי, תביא לה איזה צעצוע. מהלוב. יש לה פה. לא, לא, זה שובר, זה עדין מדי. לא חשוב, תביא. יש לו סוחר במים. את רוצה שאני אראה לך איך זה סוחר במים, לירון? היא יודעת, יש לה כזה.